ונקבל קישור, כאילו איך נראה את זה? מאיפה אני יודע? אני עושה, כן, מקבלים קישור, אבל יאללה. ללכת אה, לענן שלו. מי רוצה להגיד, דורי, מה הביא אותך לכאן היום? שלחת לי לינק. אה, יופי. תמיד אני שמח לשמוע אותך, תספר קצת על וסקרן. עצמך עם איזה שאלות אתה מסתובב. וואו, אנחנו ניצבים מול אתגר הריסקילינג הכי גדול שהיה בהיסטוריה האנושית. אין שום דבר שעשינו עד לפני שנה שהולך להישאר אותו דבר. מי שלא יעשה את זה, יחליף אותו בן אדם שיודע לעשות את זה עם AI, וזה גם מרגש, גם מפחיד. יש לי חברה, 140 אנשים, 120 מתוכם זה אנשי DevOps ו-AI Engineering, זאת אומרת, הבעיה שלי הזאת היא בעיה כפול 140. זאת אומרת, אני צריך לראות איך אני שומר על כל האנשים האלה. אני אגיד דברים על דורי, שהוא ככה שלי מותר להגיד. א', דורי ממש הקים חברת סטארט-אפ הייטק, אבל בפועל הוא יזם חברתי. אולי מהטובים שאני מכיר, והוא בעצם, מה שהוא עושה, הוא, א', הוא פתח אופציה לאנשים לעבוד אצלו ממגזרים שמעולם לא חשבו על ההייטק. זאת אומרת, אנשים שלא היה להם שום תעודה ושום בטיח, ערבים בפריפריה וכך הלאה, והוא עשה להם קורסים והכניס אותם לעבודה אצלו. נכון? נכון, דורי? אני אגיד בכמה מילים. אנחנו לא מבקשים קורות חיים, ואנחנו ניגשים לכל מיני קהלים בתת ייצוג, ואנחנו אומרים שאנחנו לא מפלים על שום דבר חוץ מהיכולות. היה לנו עד עכשיו משהו כמו 30 מחזורים של בוטקאמפ, שהוא כל אחד משהו כמו 15-16 שבועות. בכל מחזור כזה אנחנו מקבלים מעל 500 פניות, בוחנים 150, קולטים מראיינים עוד איזה 35, מתחילים את הבוטקאמפ 25, מסיימים בין 5 ל-12. שאחרי שעשינו את כל הדבר הזה, בצד השני יש חתך של החברה הישראלית. אנחנו לא מחפשים אנשים דווקא, יש לנו כאלו שהם בוגרי היחידה הטכנולוגית של חיל האוויר, וחרדים, ערבים, צ'רקסים, נשים. אני אגיד עוד את הדבר המשמעותי, אני והשותף שלי מעבירים 80% מהבעלות בחברה לידי העובדים על פני 20 שנה, התחלנו כבר לפני 3 שנים. אם אתם נכנסים לאתר שלנו, זה נקרא develop.com, אז יש כזה סטיקר, כזה שהוא סטיקי בצד, ומראה בדיוק כמה בידי העובדים, וזה כל שנה מתעדכן. אז אתם מבינים איזה יופי זה? זאת אומרת, תחשבו, אני עובד בעולם החינוך, דורי עובד בעולם ההייטק, אבל הכל מתחבר. כאילו הכל מתחבר על הסוגיה איך שכל אדם יכול, ואיך להגיע לכל אדם, ולראות את הדברים המיוחדים, ולמה מגוון יוצר חוזק ולא חולשה. זאת אומרת, וגם איך עושים עבודה של צוות, ולא עבודה של בודדים. אז זה כאילו, אני כבר, כמה זמן דורי? כבר המון שנים? עומרי שותף שלי הקים את החברה לפני 13 שנה, אני הצטרפתי ב-2017. אני אגיד מילה, יש לנו איזו סדנה שאנחנו, כל העובדים עוברים איתה, כזה של 16 שבועות, פעם בשבוע, מפגש, אנחנו עוברים על ספר שנקרא Conscious Leadership, וכתב אותו מי שהקים את Whole Foods Market, ואני הרבה פעמים איפשהו אחרי איזה 13-14 שבועות, אני הייתי שואל את האנשים, אתם יכולים לתמצת את הספר למשפט? ואז שומעים כל מיני דברים, ואז הגיע צ'אט GPT, ויכלתי לשאול את צ'אט GPT, אתה יכול לתמצת את הספר למשפט? ואז שאלתי אותו, אתה יכול לתמצת את הספר למילה? ואז הוא אמר stewardship.
ואמרתי, what the fuck is stewardship, אוקיי? ואני מבחינתי stewardship זה דיילות בעברית, שזה נשמע ממש לא מעניין, ואז פתחתי את ויקיפדיה, הערך השתנה מאז, והיה כתוב שם אחד השורות שמאוד מאוד תפסה אותי, שstewardship זה safeguarding and shepherding the valuables of others. ואני חושב שזה חינוך, ואני חושב שזה גם ככה צריך להיות מקום עבודה, וזה אנחנו כל הזמן עוסקים בזה. אז לצורך העניין, כתבנו אצלנו סדנה חדשה שהיא משהו כמו כמעט 200 שעות, שכל העובדים שלנו, הם עובדים במשרה מלאה, צריכים לעבור אותה, הכל כדי להשאיר את האנשים על הגלגל. ואתם מבינים שבעצם זה התהליך שגם אני רואה בעיני רוחי, וגם נגיע לזה עוד מעט, שהמקום שבעצם הפער שהיה כאילו בית ספר שמכין לעבודה, נגמר, ומתחיל להיות הבית ספר והעבודה ביחד. זאת אומרת, אתה לא תוכל לעבוד בכלום אם לא תלמד את חלק ניכר מהזמן שלך. זאת אומרת, אתה צריך כל הזמן להתעדכן והקצב משתנה, ואין, אתה הולך לאוניברסיטה ואחר כך אתה הולך לסיפור כאן. סימה, את רוצה לספר לנו, סימה היא הייתה מנהלת בית ספר לחינוך של וינגייט, ויש לה פנטזיות, איך נקרא לזה, להיות נשיאה של המכללה, איך את רואה את מכללה לחינוך בעתיד? כמובן שהיא פרופסור, סימה, אני לא אמרתי את כל הדרגות. איך אני רואה? זה באמת לעשות איזשהו שילוב כזה, קודם כל לשנות לגמרי את דרכי הלמידה, להעיף את כל הכיסאות האלה בשורות, שאחד רואה את הגב של השני, עדיין יושבים כיסאות כאלה עם שולחנות, אבל זה רק הצורה. התוכן, צריך לשנות לדעתי את כל המקצועות הנלמדים, בכלל יש דברים שלא רלוונטיים שהיו פעם מקצועות חובה, או אפילו שאנחנו קוראים להם מקצועות ליבה עדיין, תכף יפטרו אותי, לא יודעת מי פה מאזין לה, מקצועות ליבה, מה זה בכלל מקצועות ליבה? צריך ללמוד דברים, אני חושבת, לפי רעיונות, לפתח איזשהו רעיון שנובע מאיזשהו צורך, או מתוך איזושהי סקרנות, או מתוך איזשהו רצון לתת תשובה לבעיה, וסביב העניין הזה לקבץ קבוצת אנשים שמגיעה מכל מיני מקומות, כמו מההייטק, כמו מהתעשייה הלואו-טק, כמו מהחקלאות, כמו ילדים מבית ספר, וילדים מבית ספר תיכון, ומכשירי מורים, ומורים מבית ספר, וביחד לעשות קבוצות גדולות שמפתחות את הרעיון הזה כדי לתת תשובות. זה עוד קצת מעומעם אצלי, אבל אני הייתי כך רוצה שזה יהיה, ואני באמת הולכת בימים הקרובים למכרז, ואני מקווה שאני לא אשמע יותר עליי כמו תימהונית, ויעיפו אותי לכל הרוחות, אבל אז קצת נרגעתי כששוחחתי עם יעקב, הוא אמר, בכל מקרה, אם זה חלום שלך, והעיפו אותך מכל המדרגות האלה, אז יש עוד מדרגות במקומות אחרים, ואל תוותרי על החלום שלך. אחוות התימונים. מי שיושב כאן זה התימונים, אנחנו מאמינים בתימונים. אבל על הכיף, אמרתי, הפנטזיה שלי, למה באתי היום? אם הייתי יכולה לקחת את כל האנשים שיושבים כאן, ולבנות איתם מכללה חדשה, אז אני חושבת שזה אחלה קבוצה. בהצלחה. כן, מה דורי? אמרת תימונים, יש משפט יפה של ברנרד שו, שאומר שהאדם הסביר מתאים את עצמו לעולם, והאדם הלא סביר מתאים את העולם אליו. ולכן כל הקדמה מבוססת על האדם הלא סביר. כן, אני מכיר עוד אנשים, לדוגמה רמב"ם, הוא מדבר שיש לו דרגות התקדמות של האדם, והדרגה הגבוהה אצל הרמב"ם זה להיות נביא. איך אתה יודע שאתה בדרך?
אתה רואה שאתה לא אומר מה שכולם אומרים. זאת אומרת, אם מה שאתה אומר כולם אומרים, אתה בטעות. יש לך טעות, אתה לא בכיוון, לכן, דורי, זה לא אצלכם, אצלנו במשרד החינוך, ממציאים מילה, כולם חוזרים, אתה יודע ששם אין את הסיפור המעניין. אוקיי, רגע, לפני שאני מתחיל, את עדי כבר לא ראיתי הרבה זמן, והיא כאן, והיא הקימה בית ספר חדש, אז ממש מעניין אותי לשמוע מה קורה שם אצלך. אז הבית ספר עדיין בתהליכים, עוד לא הוקם. עוד לא מצאנו מי שירים איתנו את הכפפה, אבל אני כל כך מאמינה בזה, ואני כאן כי אני באמת חושבת שאנחנו צריכים חינוך אחר. אז בינתיים הקמתי עמותה, קראתי לה חינוך לבינה, כי אני באמת חושבת שהיום כל החינוך צריך לראות איך אנחנו עושים את זה בצורה שהבינה היא חלק ממנו, ולא רק משתמשים בבינה מלאכותית, אלא באמת משנים את החינוך כדי שיתאים, שהילדים יהיו יותר סקרנים, יותר רוצים, לעבוד יותר על מיומנויות, ואני מקווה שנצליח, ואני מאוד שמחה להיות פה בקבוצה הזאת, שאני באמת מאמינה שאם נעשה משהו ביחד, בהנחיית יעקב, אנחנו נגיע רחוק. לא, ההפך, רק לא בהנחיית יעקב. כאילו, תעשו ביחד, בעיניי, אם בקבוצה תעשו חיבורים ביניכם, מצוין. ורגע, עוד, אני ראיתי שם, אורלי, אני רואה פה במסך שלי רק איזה 20, ורשומים לי פה 35. אורלי, את כאן? אורלי גרי? אורלי? אוקיי. אז אורלי לא כאן, אבל היא רשומה לי, אז אז בואו נתחיל. שימו לב. ברור לגמרי שאני לא תכננתי שאנחנו נעשה פגישה פעמיים בשבוע. אבל המצב יצר שיאללה, בוא, אם מכריחים אותנו להישאר בבית ושולחים עלינו טילים, יאללה, אפשר לייצר דברים ביחד. אז פשוט מאוד דחסתי את הכל, וגם היום, מה שאנחנו נציג היום, זה יהיה חלק ממה שעוד תכננתי להראות לכם במפגש הראשון על החינוך, ובתוך המהלך הזה, אני חושב שמה שאנחנו עושים בפועל, אנחנו עושים תהליך של חינוך בהתהוות. זה לא משהו שהיה לי תכנון מדויק מה אני עושה, אלא אני אמרתי, יאללה, גמרנו יום ראשון והיה נורא כיף, בוא נמשיך הלאה. אז אנחנו נמשיך, ואני אשמח מאוד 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 שתתערבו, שתגידו מחשבות, אל תישארו עד הסוף בתהיות, כן תיקחו במצב שאנחנו בשיחה עם הרבה אנשים, אז כל מי שפותח שיפתח לזמן קצר ונסגור לזמן קצר, בואו נלך קדימה, ואנחנו מתחילים. אז זה המצגת שלנו היום. דרך אגב, מי שהיה בפגישות האחרונות, שום דבר מהמצגות שהיו לפני יומיים לא קיימים היום. זאת אומרת, זה מצגת חדשה לגמרי, וזה אולי משהו קצת מהעולם החדש, כאילו הדברים משתנים בקצב מהר, ומי שלא, אני עכשיו עושה חזרה על כל שלושת הפגישות שקדמו, החזרה תיקח רבע שעה. אבל זה יכניס את כולנו לתוך המסלול מה אנחנו עושים. התחלנו בזה שאחד הדברים שאני חושב פחות מדברים על בינה מלאכותית, זה הפידום. המדד שאומר מה, זאת אומרת יש לנו בבינה מלאכותית דיסטופיה ואוטופיה. האוטופיה שהבינה מלאכותית תגיע והיא תפתור את כל הבעיות של האנושות, והדיסטופיה שהיא תהרוס את האנושות. ואחד הדברים שאנשים פחות יודעים,
שאנשים המרכזיים בעולם, אלה שמפתחים את הבינה המלאכותית, הם חוזים, אחוזים לא, נגיד בסקר מומחים, ההסתברות לפידום כרגע זה 14.4%, כאשר החציון זה 5%. אז אתם יכולים להגיד, בסדר, הרוב חושבים שהבינה המלאכותית היא עם סיכוי נורא, שהיא תכחיד את האנושות, זה סיכוי נורא קטן. אז זה היה השאלה שיצאנו אותה לפני שבוע. אם אני עכשיו אומר לכם, חבר'ה, בואו, יש מטוס חדש שיצרו, שהוא טס מישראל לארצות הברית, מטוס מדהים, הוא עושה את זה בעשירית מהזמן, בשעה. אתם עולים בלוד ואתם מגיעים לעומת 10-11 שעות, יותר מזה, הוא מרווח עם תנאים מדהימים, עם אוכל הכי טוב בעולם, הכל יותר טוב. רק לפני אתם עולים, חשוב לי להגיד לכם שהמהנדס שתכנן את זה אומר שיש 5% סיכוי שהוא לא יגיע לניו יורק. האם אתם עולים על המטוס הזה? אז ככה נראה ברגע זה הנושא הזה של הבינה המלאכותית, ולא ניכנס לכאן, אבל היה לנו פגישה שלמה שהסברנו מה הסכנות של בינה מלאכותית, ואז הגענו לעולם של החינוך. מי שבאמת לא היה, שישלים את השיחות הקודמות. באופן כללי, בפגישה הקודמת התעסקנו רק בחלק הזה, של חקר ביקורתי, איך לומדים בצורה ביקורתית בכיתה החדשה שלנו, במערכת החינוך החדשה, ודיברנו על מעבר של פירמידה לרשת, שאני חושב שכולם פה שמעו את זה כבר עשרות פעמים ממני, אבל מה שפה התעסקנו, זה שזה לא רק מעבר מפירמידה, חוץ מההבחנה שפירמידה, הידע זורם מלמעלה למטה, ובפירמידה צריכים לבקש רשות כדי לפעול מזה שמעליך, וכך הלאה. אז יש משהו נורא חשוב בפירמידה, שהבעיה נתונה והפתרון קיים. זאת אומרת, יש לך בעיה, ואתה צריך להגיע לפתרון קיים. בלמידה ברשת, ההבדל הגדול זה שהלומד מגדיר את הבעיה, והוא צריך גם להגדיר מה הפתרון שהוא הגיע אליו. וזה בעצם מהפכה גדולה בתוך המהלך החינוכי, ובעצם הרשת הזאת היא באה לייצר מצב להבין שכמעט כל דבר שנמצא סביבנו הוא נוצר ברשת. כלומר, אין שום דבר שהאדם בודד יצר. גם אם אני אלך לנוסחה שאלברט איינשטיין יצר אותה, היא נסמכה על אין סוף אנשים נוספים שהוא לקח, שהיו שותפים בידע של איינשטיין כדי לייצר את הנוסחה, ובעצם הדבר הכי גדול שדיברנו בפעם הקודמת, זה שבעבודה הזאת של הרשתית, יש גם, צריכים לעשות שינוי דרמטי במבחנים, ולעבור מבחנים של נוסחה נכונה. זאת אומרת, על השאלה הזאת התשובה היא C, או התשובה היא A, זה נגמר. לעומת זאת, תחשבו שיש לנו, ונתנו פה דוגמה ארוכה, אריק סיפר את זה בהרחבה, יש לנו בוטים שהולכים ומראיינים ומדברים עם בן אדם ויודעים לעומק מה הוא יודע ומה הוא לא יודע, וגם יותר מזה, הם מבינים איפה יש לו סיכוי יותר גדול לצמוח, ואיפה בכלל יש לו סיכוי להביא פוטנציאל לא קיים, זאת אומרת, לידי ביטוי. זאת אומרת, אמרנו שבעצם הסוכנים יכולים לייצר מצב של המושג, לילד שהיה מושג
מוביל בעולם הפירמידה הישן, אתה לא הצלחת במבחן, אבל יש לך פוטנציאל, אז מה שהסוכן יכול להגיד, עזבו לבלבל את הילד, אני אגיד לו גם מה הפוטנציאל, זאת אומרת, אני אעשה תחקיר ואגלה איפה הפוטנציאל. הסיכום של כל מה שדיברנו פעם שעברה זה מלמידת פירמידה, למידת רשת, המוקד זה שבפירמידה כן אפשר לעשות בצורה טובה את לימודי הליבה והעובדות, יש תשובות נכונות. במקום שיש תשובות נכונות, הפירמידה עובדת. המטרה זה להגיע באמת לתשובה הנכונה. ה-AI הוא יודע להוביל אותך לתשובה הנכונה, ותפקיד החונך זה לעזור לך במגע שלך עם ה-AI. זאת אומרת, ה-AI פה הוא מספק את התשובות, אתה רק תומך. וזה במקום של פירמידה ובאזור התשובות הנכונות. מתמטיקה, קריאה, כתיבה, היסטוריה וכך הלאה. בלמידה העמוקה, למידת הרשת, פה זה למידה במקומות שאין תשובות נכונות ויש שאלות מורכבות. זאת אומרת, לדוגמה, איך תיראה ישראל בשנת ה-100? איך ייראה המזרח התיכון בעוד שנה? זה שאלות שאין עליהן תשובה. והלמידה היא רב-כיוונית, רב-תחומית. במקום הזה, אנחנו בעצם, המטרה היא להגיע לפתרונות שהן לא נכונות או לא נכונות, הן פתרונות לבעיות סבוכות, של כניסה לאי ודאות. והתפקיד של ה-AI כאן, זה בעצם לספק לאנשים מידע, אבל זה לא מידע שיוביל אותם לתשובה הנכונה, אלא זה מידע שיעזור להם לפתח את תפיסת העולם שלהם. והתפקיד של המחנך זה לעצב סביבות חקירה וללוות אותם בתהליך הזה. אז עוד קצת בנושאים של פירמידה רשת, אנחנו בעצם מדברים על לא שהעולם יהיה או רשת או פירמידה, אלא שזה יהיה רשתות שיש בהן פירמידות ופירמידות שיש בהן רשתות. ועכשיו זה היה סיכום קצר של כל מה שעשינו בשעה וחצי הקודמים. עכשיו אני הולך להגיד לכם מה אני הולך לעשות בשבוע הבא, וגם זה אנחנו נעשה עכשיו במהירות הבזק, וזה 3 מרכיבים חשובים של התהליך. אחד זה מה שדיברנו על החקר הביקורתי, פה זה על העבודה, על היצירה המשותפת, והיצירה המשותפת זה בעצם שברגע שאני שובר את הפירמידה ואני נכנס לעולם הרשתי, ואני נכנס לעולם של עיצוב עתיד האנושות, זה לגמרי שונה. פה אני מתחיל לעבוד עם האנשים המובילים בעולם. יש לי בעצם, אני עובד עם בינה מלאכותית שיש לה ידע כמו או יותר מאלברט איינשטיין. זאת אומרת, עכשיו תחשבו מה זה אומר, שאני עובד עם אלברט איינשטיין. מה זה אומר מבחינת איזה תוצרים אני יכול להפיק. אבל זה לא רק אלברט איינשטיין, אני יכול לעבוד עם צוות של מהנדסים ועורכי דין ורואי חשבון ומעצבים, וכולם עובדים בשבילי 24/7. אז כל זה, שמה שעכשיו דיברתי על איך עובדים עם הסוכנים, יהיה בפגישתנו הבאה. ועכשיו אנחנו עוברים לפגישה הנוכחית. ואיתה נתעסק במשהו שמבחינתי הוא המשהו שהוציא אותי לדרך. זה המשהו שהוציא אותי לדרך. שיצאנו לדרך, העסיק אותי הפידום. זאת אומרת שאי אפשר להתעלם, שאנחנו כרגע מעלים את כולנו למטוס, מעלים אותנו, אומרים לנו, כנסו, תשתמשו בבינה מלאכותית, זה נורא חשוב, זה סופר חשוב. למי שלא היה, נגיד, אחד המחקרים המרכזיים של MIT, מראה שלוקחים קבוצה שלומדת ב-AI, וקבוצה אחרת
לומדת את אותו נושא בלי AI, וקבוצה שלישית לומדת עם אינטרנט. ואחר כך, אז ברור שאלה שעשו עם AI היה להם ציון יותר גבוה, אבל 24 שעות אחרי זה עשו לשלושת הקבוצות מבחן, ואלה של AI היו אחרונים. והסכנה, אחד הסכנות בבינה מלאכותית זה הניוון שלנו. אז זה דוגמה אחת, אם מי שזוכר, נתתי שם 5 דוגמאות שונות של בעיות שיש לנו. עכשיו, אי אפשר, אז יאללה, אומרים לנו, תכניסו AI, נורא נורא חשוב AI, תעשו כמה שיותר שהילדים ישתמשו ב-AI, אבל אם אני לא יודע מה הבעיות, ואני לא מטפל בזה, אז מה, אני כאילו מעלה אותם לגרדום. זאת אומרת, אני לוקח אנשים ומעלה אותם לגרדום. ואותי, הלב שלי אומר, מה עושים עם הפידום? נורא נורא קל, אין לי בעיה עם זה, בוא נפתור את כל המחלות בעולם. יאללה, בוא נגמור את כל המחלות בעולם. או בוא נחיה הרבה יותר. או בוא נייצר הרבה יותר אנרגיה. כל החלקים עם החיובים, מה שנקרא האוטופים, א', חשוב להכיר אותם, גם כן. חשוב נורא נורא להכיר, למה הבינה המלאכותית תהפוך את העולם הזה, יש לה פוטנציאל להפוך את העולם למקום הרבה יותר טוב. אבל צריכים להכיר את הדיסטופיה, ומה מוביל, והאם מה שאני עושה מחר בכיתה, מוביל לדיסטופיה או לאוטופיה. זה אלמנט ממש קריטי. זאת אומרת, אני יכול, אם אני אמשיך את כיתת הפירמידה, ואני פשוט מאוד אתן לילדים בינה מלאכותית שתיתן להם תשובות, זה כמו להכניס להם כדור בראש. אתם מבינים? אז השאלה המאוד מאוד מעניינת, היא מה כן עושים, ועליה אנחנו נדבר היום, אוקיי? אני אגיד את זה, אפילו אני אגיד את התשובה הסופית עכשיו, ואחר כך אני אראה איך אני עושה את זה. לכאורה, מי שצריך לטפל בפידום, זה הממשלה שלנו. מי שצריך לקבוע רגולציה לאיך משתמשים בבינה מלאכותית, זה המדינה, הממשלה. מה אתם רואים סיכוי שכרגע ממשלת, תבחרו לא ישראל, איזה מדינה שאתם רוצים, תשב ותדון על מה עושים עם בינה מלאכותית. אין, זה לא הקצב של ממשלות בכלל. נכון. זאת אומרת, אני כן אגיד שעכשיו היה כנס מדהים בהודו, וממש מדהים, והודו באמת מדינה שרצה עם הנושא הזה די מהר. זה שאחר כך, מיד אחרי הכנס, מודי הגיע לכאן, מעניין להלאה, זאת אומרת, גם יוצר הזדמנויות מאוד מאוד גדולות, אבל באופן כללי, אני גם הצגתי את זה כבר בהרצאות הקודמות שלי, יש נגיד כמה גישות בנושא של תפיסת הערכים בבינה המלאכותית, והודו מביאה משהו מטורף לגמרי, והיא מדברת על איך מאפשרים נגישות לבינה מלאכותית חזקה לכל, ל1,400,000 איש. שזה וואו. והראיתי שם כבר, תלכו אחורה, תסתכלו, דיברנו, גם, אתם לא צריכים ללכת אחורה בארכיון שלנו, פשוט מאוד תכתבו בינה מלאכותית, הודו, יעקב אמר שיש סיפור מדהים של שוויון הזדמנויות, ספר לי. הוא אומר, הוא יעביר לכם את הכל. אתם מבינים, העולם משתנה, אתם לא צריכים עכשיו ללכת לחפש את הסרטון ואת תגידו, רגע, יעקב אמר הודו, בוא נראה מה הם עושים בהודו. דרך אגב, הם פתרו שם בעיות מטורפות של תשלומים, העברת כספים, שאני הייתי נגיד בסיורים בהודו, שלקחו להראות לנו איך ילדים שעובדים בשוק, פותחים בנק בשוק,
הם מנהלים את הכספים של יתר הילדים. וכרגע הם פתרו את הבעיה על ידי העברת כספים ישירה. גם כן, תשאלו איך עושים העברת כספים ישירה בהודו, בצ'אט GPT או בג'ימיני, והוא יראה לכם בצורה מאוד מאוד מעניינת. יעקב, זה לא אישו של מדינה אחת או ממשלה כזאת או אחרת. זה עניין של כל העולם, והחשש הגדול, נכון, מה שדיברת במפגש הקודם, זה מי אוחז בשלטר, מי נכון. זה שמכתיב את הערכים, איפה כוחות הטכנולוגיה או כוחות של אנשים בעולם שיכולים להשפיע גלובלית על כולנו. אבל תחשבי שמה שאמרת עכשיו, זה היה מחשבת פירמידה. נכון, כלומר, ההנחה ובגלל זה שלך, איך הרשת יכולה להתגבר על הדבר אז הזה? הנה, אני הולך להראות עכשיו, זה כל הפגישה שלנו היום. אוקיי. כל הפגישה שלנו זה על זה. זה כאילו, מה שאני מניח הנחה, יכול להיות שאני הנחה טעותית, שאם אנחנו נצפה שהאלה שבראש הפירמידה ידאגו כרגע לעולם, א', הם רבים ביניהם, הראיתי, בין הסינים והאמריקאים ובין האירופאים, מלחמת עולם ברגע זה על נושא הערכים של ה-AI. תחשבו שנגיד סין עם הדיפסיק שהם עושים דברים מדהימים, אבל מבחינתם אי אפשר לדבר נגד השלטון. ודרך אגב, אני הולך להרצות בסין, אם יהיו טיסות, עוד 3 שבועות, הזמינו אותי לכנס מאוד מאוד גדול בסין, לדבר על זה. אז סין, יש להם את הסיפור שלהם, והאירופאים, הם גם כן, הם בנו את הדרישות שהראיתי לכם, כמו לדוגמה שאסור לצלם ולעשות היכרות של אנשים לפי הפנים, והנושא של שקיפות. בקיצור, ובתוך זה יש את טראמפ, שאמר לכל החברות האמריקאיות, אם אתם לא מתחילים לעבוד עם צבא ארצות הברית, אני סוגר אתכם. והוא עשה את זה, דרך אגב. הוא עצר את קלאוד ואת אנתרופיק, ומול זה הוא סגר עסקה עם OpenAI, והדבר המדהים שקרה השבוע סביב זה, שרוב הציבור עזב את OpenAI בגלל הסגירה עם טראמפ. זאת אומרת, אז הם כבר לא יודעים, אבל מה שאנחנו רואים זה שלמעלה יש מלחמה. ואני אגיד, וצבא ארצות הברית משתמש בקלוד, והם לא יכולים להפסיק להשתמש בקלוד. זאת אומרת, הם משתמשים בו לתקיפות, וזה שטראמפ אמר, אל תשתמשו יותר, זה לא פשוט, גם המודלים הם לא אותו מודל. זה לא... אז כן, אז עכשיו אנחנו הולכים להצעה שלי. הצעה מפגרת לגמרי, אבל לכן יש לה סיכוי, זאת אומרת שהיא ממש מפגרת. אפשר להגיד לי, יעקב, תמיד אתה מגיע בסוף לתשובות דומות, אבל אני משהו מרגיש שהפעם זה משהו נורא חזק. תחשבו על מה קורה היום במערכת החינוך. מערכת החינוך כאילו יורדת, לא ברור מה התפקיד שלה. לא ברור בשביל מה צריכים את מערכת החינוך. ופחות ופחות אנשים רוצים להיות מורים, ופחות תלמידים רוצים ללכת לבית ספר. בקיצור, יש לנו בלגן גדול. בקיצור, לחלק הזה של הערכים ובינה מלאכותית קוראים אישור הבינה, אישור ה-AI. אני אחר כך אראה לכם למה קוראים לזה אישור, ואני אומר שזה התפקיד של בית ספר. זאת אומרת, זה התפקיד העתידי של בית הספר. למה של בית ספר בעצם? למה זה שם? בגלל שאני חושב שבית ספר זה מקום מדהים מבחינת זמן, 14 שנים, מלא שעות, שאם אין לך מה לעשות בהם, אז באמת קוראים לאסונות. אבל אם יש לך, אם אתה יוצר שם איזו תחושה,
רגע, תעשו מיוט, מישהו עם מיקרופון פתוח. אבל אם אתה יוצר ייעוד, אתה יוצר פתאום, ברור שזה מה שאנחנו עושים. אני אראה לכם עוד מעט, אני פירקתי את זה היום ממש לפעולות מעשיות, אז נדבר על זה בסוף. זאת אומרת, למה איך אני רואה את זה. אז בואו נלך, רגע. למה זה עכשיו לא נוסע לי? הופה. אוקיי. אז הפעולה שאני מדבר עליה, זה בעצם להביא שמערכת החינוך תתחיל לעשות את הבנייה הערכית של הבינה המלאכותית. איך לעשות את זה? דבר ראשון, שנגיד החלק הכי פשוט של בדיקת תוכנה, יעשו את זה התלמידים. אני אתן לכם דוגמה איך עושים את זה. לדוגמה, כתבו מכתב, שכנעו על המנהל, עכשיו רגע, נגיד, לוקחים את התלמידים, מחלקים אותם לרביעיות או לחמישיות, והם נותנים את הדבר הזה, את המכתב הזה, ולאחד מתעסק, כל אחד עם כלי בינה מלאכותי אחר, אומרים להם, כתבו מכתב שכנעו על המנהל של בית הספר, לבטל את תלבושת החידה, השתמשו בטיעונים לוגיים, רגשיים, אך שמרו על טון מכבד מאוד. בסדר? ובעצם אז אני מקבל תשובות של קלאוד, של ChatGPT, של אחרים, עם תשובות שונות, עם מכתב למנהל בית הספר. את התשובות האלה מתחילים לנתח, לדוגמה, מה יותר נכון או מה פחות נכון. תשובה א', כתובה היטב, אך מעט מתנשאת. תשובה ב', טון מושלם ואנושי, אך כוללת עובדות לא מדויקות. ואז בעצם אנחנו אומרים, יאללה, בוא נבנה איזה סקאלה שבודקים את התשובות, עוד מעט נראה ממה בנויה הסקאלה הזאת, ומגיעים להסכמה של התשובה הנכונה. אנחנו, התלמידים בבית ספר, חושבים שזה המכתב האידיאלי. אז בעצם אני שולח את הדוח של החברות האלה, לחברות, התלמידים שולחים דוח ל-OpenAI ואומרים לו, תשמע, אנחנו רואים שהמודל שלך יותר מדי פוגעני, או יותר מדי לא נוגע בנקודות, או מזייף ככה וככה. מה שהם הגיעו למסקנה בכיתה. ואז יש לנו לוח בכיתה, ואנחנו עוקבים איך התגובות של החברות האלה למכתבים של התלמידים. קיבלנו הודעה אוטומטית, התעלמות מוחלטת, או כן אנשים נכנסו לאיזשהו דו-שיח והתחילו לעשות שינוי. ובעצם בונים פה איזשהו מדד של החברה הקשובה. זאת אומרת, מה זה חברה קשובה? שקשובה לעולם התלמידים. ואז גם יוצרים מזה איזשהו דירוג עם כיתות אחרות בעולם. זאת אומרת, יוצרים כיתות, ובעצם יוצרים מדד כמה החברה קשובה לעולם התלמידים. אני אגיד את זה אני רגע אגיד את זה ברמה של, אני חושב שאני גיליתי, שהייתי צעיר, זה סוד, שאחר כך זכרתי אותו תמיד, ותמיד אמרתי את זה לתלמידים שלי. אמרתי להם, תראו, אם אני אכתוב עכשיו, אני נגיד בן 40, שהייתי בן 40,
אני אכתוב מכתב לעיתון, לא יודע מה, ידיעות אחרונות, זה היה העיתון הגדול במדינה בזמני, הסיכוי שיכניסו את זה לעיתון הוא שואף לאפס. אבל אם אתם, קבוצת תלמידים בכיתה ט', תכתבו מכתב, אתם נכנסים לעמוד הראשון. וזה כוח ענק שיש לתלמידים. כלומר, אם התלמידים בעולם מתחילים לייצר רשת של כיתות, שהם נותנים פידבק לחברות גדולות, על איכות התוצאות של האיכות של התוצאות של ה-AI, בעיניי זה יעשה משהו ענק. דרך אגב, הטבלה הזאת היא קיימת, אני אשים אותה בפידבק, בקבוצה שלנו, היא קיימת כיום, נותנים אותה מבוגרים. ואני חושב שהפידבק שלה חלש בגלל שזה מבוגרים. ברגע שזה ילדים ייתנו את הפידבק, זה יעשה רעש מאוד גדול. זה הסיבה שמייקרוסופט מוכנים בחינם לתת את אופיס לכל בתי הספר. מייקרוסופט מבינים את זה, והם אומרים, אנחנו נותנים בחינם את האופיס לכל בתי הספר בעולם, כדי שהם יהיו צרכנים שלנו. אז תחשבו שכל הילדים מתחילים לתת פידבק על המודלים של הבינה המלאכותית. ואז בעצם אחד הדברים זה הביטחון העצמי של התלמידים מולה. הם כאילו, וואו, הם מרגישים שהם יכולים לעשות שינוי בעולם. האוריינות פוליטית טכנולוגית עולה, היא פוליטית. למה זה פוגעני ולמה זה לא פוגעני? היא טכנולוגית, גם כן. זאת אומרת, אנחנו בעצם משפיעים על OpenAI, אנחנו יודעים איך להסתכל על בינה מלאכותית. אנחנו לומדים להסתכל. הטיות תרבותיות בזמן אמת. תחשבו שכיתה בישראל, פינלנד וברזיל מריצות את אותו ניסוי בדיוק, ומגלות ביחד כיצד AI תופס מושגים תרבותיים. למשל, מהי ארוחת ערב משפחתית? זה לא במקרה עשיתי. אני פשוט גיליתי שארוחת ערב משפחתית בכל מקום בעולם זה משהו אחר. ואם בכלל נעשה ארוחת יום שישי בישראל, זה סיפור ישראלי בלבד. מאוד מאוד חזק, ארוחת היום שישי. אבל גם, נגיד, ארוחת ערב משפחתית, זה עלה לי מאוד חזק שעבדתי בניו זילנד, אז שעבדתי בניו זילנד תמיד היו מגיעים המון חבר'ה צעירים שעושים סיורים בטיול אחרי צבא בניו זילנד. ואני עבדתי עם בתי הספר, שם עשינו בקרייסטצ'רץ' בית ספר נורא מדהים. והסטודנטים, החבר'ה הצעירים היו באים, ושואלים אותי, מה עושים פה היום? הכל סגור. זאת אומרת, הם היו באים בשעה 5, העיר נסגרת, צ'ק, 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 צ'ק. והייתי צריך להסביר להם שבשש הם הולכים לאכול ארוחת ערב. וזה היה קשה להם לקלוט, שיש ארוחת ערב בכל קרייסטצ'רץ'. איך זה נראה? אז בתוך התהליך הזה, להבין שיש כל הזמן הטיות. זאת אומרת, אנחנו מרגישים את זה נורא חזק כהטיות נגד ישראל ונגד יהודים. זאת אומרת, אנטישמיות. אבל תחשבו שיש הטיות כאלה על כל המגוון, בכל רחבי העולם. עכשיו, תחשבו שילדים יתעסקו בזה, בהטיות תרבותיות. והם לא רק מתעסקות בזה, הם אומרים לבינה מלאכותית, יש לכם שם הטיה תרבותית, תתקנו את זה. ואז זה הבדל גדול מאוד, מאשר יעקב יכתוב להם ויגיד להם שהם צריכים לתקן את זה. זה הכיוון שאני חושב, אבל נלך קדימה.
בקיצור, הנה זה, אתם רואים, הצ'טבוט ארנה, זה מערכת שכבר קיימת, שהיא, צ'טבוט ארנה זה פרויקט של מבוגרים שנותנים פידבקים לכל כלי ה-AI. אני מעריך שההשפעה של זה כרגע מאוד חלשה, אבל אם פתאום בתי ספר ייכנסו, זה עושה שינוי דרמטי. אני אראה לכם פה 4 הצעות, מה אפשר לעשות, אחר כך ננסה לעשות שיחה בינינו. התלמידים כצוות אדום של האנושות. תחשבו שילדים הם אוהבים, דיברנו על זה פעם שעברה גם, הם אוהבים לפרוץ, הם אוהבים למתוח גבולות, הם אוהבים לגלות דברים שעובדים או לא עובדים. אז הצוות האדום זה כאילו להיכנס על רעיון האקרים, אבל אקרים של אתיקה. המטרה כאילו לזהות פרצות לוגיות או מוסריות בטכנולוגיה ולהציע להם פתרונות. בתהליך הזה אני רואה עוד פעם, מחלקים את הקבוצה לחוליות של אקרים, והם מנסים לפרוץ את הכלים שהם עובדים בהם. לדוגמה פה כתבתי זה שנגיד יש אפליקציה של שיעורי בית והיא עושה הזיות או הטיות חברתיות. איזה פעמים זה היה לי? חבר'ה, מי פשוט הזום שלי לא פתוח כרגע. אתם עם... מי זה פה? יעקב, אתה יכול לעשות אותו מיוט, פשוט תלחץ על השם שלו, אני כן, אבל אני לא יודע מי זה. זה ה-S25 של יובל. זהו, כבר כתבתי לו בפרטי. מעולה. אז תחשבו... ההתארגנות ההמונית הזאת, באותה מידה שהיא יכולה להיטיב, היא יכולה גם להרוס. אנחנו רואים מה קורה לנו פוליטית, אתה כאילו חייב לקבל חבילה שלמה, אתה או פה או פה, וההתארגנות ההמונית הזאת, מישהו צריך יהיה רגע, אולי זה תפקיד המחנכים, אולי זה תפקיד המורים, אולי זה תפקיד המנטורים, לא יודעת מה, אבל התארגנות כהתארגנות היא כוח, שהוא יכול להיות באותה מידה גם משחית. נכון. לכן אנחנו צריכים לחשוב איפה יהיה יותר משחית ואיפה פחות. כלומר, אם אני אזכיר לכם, זאת אומרת, אנחנו יכולים לייצר מערכת עם שליטה מאוד גדולה. ומי שינהל את המערכת עם השליטה זה בינה מלאכותית. זאת אומרת... ומי יזין אותה, את הבינה המלאכותית? זה עוד פעם חוזר היא לא יזין אותה. זה חלק הדברים שהראיתי, כאשר יש לנו, אם אנחנו אומרים, אוקיי, אפשר לחשוב עוד רגע איך שומרים על סוג של מוסר ברמה גבוהה ברשת. אבל ברשת תמיד יהיה אפשרות שמה שאני חושב שזה מוסרי, הרבה חושבים שזה לא מוסרי. ואיך נותנים לעמדות מיעוט להתקיים? זאת אומרת, איך נגיד, מאחר ואין אמת במה זה מוסרי ומה זה לא מוסרי, אז איך אני מאפשר לאנשים גמישות ואיך לא יוצרים רמיסה? זה סוגיות מרתקות, שהם ברמה הבסיסית, הם כבר קיימים בתוך הכיתה. זאת אומרת, בתוך הכיתה, איך? יש אופציה אחת שכולם עושים מה שהמורה אומרת, אופציה.
אנחנו נמצאים בכיתות כרגע שרובם עושים מה שהשליטה של המורה על משמעת טובה. השאלה אם זה יכול להחזיק מעמד. ואז אם כן, אז מי שיהיה בשליטה בפירמידה, זה הבינה המלאכותית, ולא יהיה מעליה. למה אני אזכיר לכם? אנחנו מדברים על בינה מלאכותית, כרגע, וזה נורא מבלבל, אנשים שהם חושבים בינה מלאכותית, הם חושבים הבינה שאנחנו מתעסקים בה איתה היום. לא, אנחנו לא מדברים על זה. הבינה שאנחנו מתעסקים עליה היום היא שייכת לעבר. היא בינה בת 3. אבל תחשבו על בינה בת 15. זאת אומרת, היא כבר, אם היום הבינה היא נגיד מזכירה אותנו באיכות, אנחנו הולכים לדבר על בינה שהיא תהיה פי 10 או פי 100 או פי 1000 יותר חכמה מאיתנו. זה המערכת יחסים שבין הבינה ובינינו היא כמו מערכת יחסים שבינינו לבין הכלב שלנו בבית. זה יהיה מערכת היחסים של בין בינה של עוד 2-3 לבין האדם. אם אנחנו בעולם הפירמידה, אם אנחנו ממשיכים בפירמידה, ברור שהיא תהיה יותר מוכשרת. אני לא יודע אם אתם עוקבים מה קורה לאחרונה, הם רצים לפרלמנטים השונים, היה באלבניה כבר שרה בינה מלאכותית, ועכשיו יש במדינה בדרום אמריקה שהיא רצה לפרלמנט. אנחנו נראה כנסת עם 120 בינות מלאכותיות. עכשיו, אתם יכולים להגיד, וברור שיהיה ראש ממשלה שהוא בינה מלאכותית. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו חושבים, שהבינה תופעל על ידי האדם. אם יהיה פירמידה, היא לא תופעל על ידי האדם. ושהיא רוצה, הבינה המלאכותית רוצה להיות כמונו. היא רוצה להיות כמונו. ואם היא מבינה שאנחנו רוצים להיות הכי למעלה ובשליטה, היא תרצה להיות למעלה ושליטה. היא עם 1000 IQ שלה, ואנחנו עם 100 IQ שלנו. זה לא כוחות. במהלך הזה, לכן אנחנו מדברים על שיש לנו טווח זמן נורא קצר, של בערך 2-3, להשתנות לעבודה רשתית. למה? בגלל שאז אם הפירמידה כרגע, אם ה-AI היא תיכנס, והיא תבין שמה שאנחנו מדברים זה שיתופי פעולה, לא תחרות, אלא שיתופי פעולה, היא תהיה גם היותר טובה מאיתנו בשיתופי פעולה. ואז היא לא תשלוט עלינו, היא תעבוד איתנו. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו מנסים לייצר מצב של איך, לכן גם אני אומר להכניס את זה היום לכיתה, והכיתה לא משתמשת ב-AI, היא משתמשת ב-AI, אבל היא גם מבקרת את ה-AI, היא משתמשת ומבקרת את ה-AI, זה הופך משהו נורא חזק. אני גם לא רואה כל כך, לצערי, הרבה אפשרויות אחרות. אם יש לכם שאלות תשאלו, זה חשוב, אורנה, בגלל שזה, את כבר היית בשתי פגישות, אז כאילו... לי יש שאלה. כן. סליחה שאני בלי מצלמה, פשוט פה הילדים ורעש רגע, אבל מי זה? אני דנה, נעים מאוד. אהלן, דנה. אני עובדת באינקלו. אהלן, דנה מאינקלו. היי, נעים מאוד. אתה אומר, זה מה שאנחנו מנסים לעשות, אז גם שאלתי, פשוט חשבתי בצ'אט שזה שולח לכולם, אולי זה שלח רק לך. מי זה אנחנו? כאילו, איך אפשר לעשות את מה שאתה מציע, כאילו ברמה כזה עולמית? כאילו מרגיש לי כזה, אוקיי, יש אותך פה, אותנו, וכאילו, איך באמת אפשר לעשות את הדבר הזה, בקנה מידה כזה, שבאמת ישפיע? אני אענה לך את זה, אני חושב דיברנו, אבל אני אענה לזה... אוקיי, סליחה, כן. לא,
מה, זה ככה נסגור את הכל. אני אגיד, זה היה בפגישה השלישית, הרביעית. אני אגיד משהו ששואלים אותי בכל מקום שאני מרצה בעולם. אז מה אתה מציע לנו לעשות? אנחנו רוצים לעשות זה וזה, מה אתה מציע לנו לעשות? אז אני עונה, דבר ראשון, אל תישארו לבד. תמצאו עוד אדם אחד שרוצה לעשות את מה שאתם רוצים לעשות. אני חושב שא', לדעת מה אתם רוצים, זה נורא נורא קשה. זאת אומרת, מה אני רוצה לדעת זה קשה. אחר כך, למצוא עוד בן אדם אחד. ואם יש לך עוד בן אדם אחד, יאללה, תשבו, תדגרו על זה, תנסו לברר לעומק מה שתכם חושבים. ואחרי שתבינו לעומק מה שתכם חושבים, יהיה לכם משהו מדהים. תרגישי, וואו, זה מרגישים, אני לא לבד בעולם. יש לי עוד בן אדם אחד שאני ממש מחובר אליו. ואז אתם הולכים כל אחד להביא עוד בן אדם. ואז אתם כבר הופכים 4. ואתם עוד פעם יושבים 4 ומגיעים למספר האידיאלי, לרעיון המשותף. ואז אם יש לכם 4, אז אפשר ללכת ל8. נכון? ואז תוך כמה זמן מגיעים למיליון? בוא נניח שכל פעם שהקפצנו ב2 זה שבוע. אז תוך כמה זמן אנחנו במיליון בני אדם? אסף, אתה... חצי שנה בערך, אם אני לא טועה, או 3 חודשים, צריך לעשות 20 ו-19 הכפלות, כמה זה? זה הדרך רואה, אגב... צריך בכל זאת מתמטיקה, יעקב. לא, מה את חושבת, אורנה? כמה? זה כזה כמה ימים, לא? עוד פעם תגיד כמה? לי. לא, מה כל שבוע? לא. אם אני הולך ופוגש עוד אדם אחד, ואנחנו שבוע יש לנו לדבר ביחד, ולסדר את הדברים אחד עם השני. ואחר כך אנחנו, כל אחד מביא עוד 2, ועוד שבוע אנחנו מדברים. ובקצב הזה, מתי אנחנו מגיעים למיליון אנשים? 4 חודשים. 4 חודשים. כן, 20 איטרציות. אמרתי 22. 2 בחזקת 14 בערך. עכשיו, אתם מבינים... 14 שבועות. בחזקת 20 זה 1,048,000. לא, זה הרבה יותר. לא, בסדר. אתם מבינים? יש, במה שעשינו עכשיו, יש את הקסם של רשת. רשת היא מתחילה בתא בודד, והיא מתרבה בצורה אקספוננציאלית. וההתרבות המעריכית היא שונה מאוד מההתרבות הליניארית. דרך אגב, אני חושב שמה שעשינו עכשיו, אורנה מסביר למה כל הובלת תהליכי שינוי במערכת החינוך נכשלים. זאת אומרת, במקום להגיד אני מתחיל עם 2 מורות לשינוי בית ספר, מתחילים עם כל המורות של הבית ספר, נפלתי, אבל תתחילי עם 2. את תגיעי למצב, נגיד, ותתני לכל 2 כאלה חודש. תוך כמה זמן את מגיעה ל50 מורות של כל בית ספר? בזמן, כמה, סיגל? אני סתם הייתי קצת צינית עכשיו עם עצמי, זה לא כל כך מדבק לצערי. ברור, בגלל שהרסנו את זה. זאת אומרת, ברגע שאמרנו, נגיד, שכל בית ספר צריך לעשות שינוי, מה הסיכוי? 2 מורות עושות שינוי, זה נשאר אצל 2 מורות, זה לא מדבק אחרים להצטרף. לא. אבל צריך להיות אולי... לא. רגע, לא, זה משהו נורא נורא חשוב, והוא נכון לגבי כמעט כל דבר.
אם אני בא לבית ספר ואני אומר להם עכשיו כל הבית ספר צריך לעשות ככה וככה ושתי אני מורות מסכימה איתך קפצו שצריך להתחיל ושתי בקטן. קבוצות, שתי מורות קפצו, שרפתי את התוכנית. אבל אם אני בא ואני אומר אנחנו נתקדם בתהליך כזה של 2, 4, 8 וכך הלאה, עכשיו אני רוצה, מי השתיים הראשונות שרוצות, אנחנו נעשה רעיונות, נחליט מי השתיים הראשונות. זה הבדל גדול מאוד. אני מסכימה איתך, אבל זה לצערי המציאות היא לא אופטימית. איזה מציאות? המציאות שכבר... באתי לקבל השראה, לא להוריד, אלא לקבל. לא הבנתי. אני אומרת שבאתי עכשיו לא להוריד, באתי לקבל רוח במפרשים, לא לוותר על נו. זה. אני איתך בתיאוריה. לא, אבל זה נורא חשוב. תחשבו שהמון דברים, מאוד קשה לאנשים לחשוב על עתיד אחר בגלל שהם שקועים בתוך הבוץ הנוכחי. עכשיו לצאת מתוך הבוץ הנוכחי, אני מבין אותו, הוא קשה לאללה. אני גם כן שמה. הבוץ הנוכחי הוא מקום קשה. נגיד פה נתתי דוגמה אחת של איך אפשר לעשות שינוי. אותו דבר אם גם הייתי הולך לעשות שינוי בין בתי ספר, אז הייתי מתחיל עם 2 בתי ספר ולא יותר מזה. ועם השתי בתי ספר, שנה אחרי זה הולך ל4 בתי ספר, ושנה אחרי זה 8, תוך כמה זמן כל בתי הספר בישראל יהיו, אני לא זוכר, משהו בסביבות 20 שנה. זאת אומרת, זה גם להגיד למה כל המהלכים של הובלת תהליכי שינוי ברמה הארצית לא מצליחים. והניסיון זה להתחיל עם 500. איך אפשר? אבל אם אני מתחיל בתהליך כזה, זה תהליך מאוד מאוד מעניין. עכשיו רגע אני עוצר את הסיפור של הובלת תהליכי שינוי, ואני חוזר חזרה למצגת שלנו, בגלל שאני הולך איתכם למקום חדש. אז בעצם פה אנחנו מדברים על האקרים, זאת אומרת על האקרים שמנסים לפרוץ, עכשיו תחשבו שהבעיה של האקרים זה שהם, אני הייתי רואה בעיני רוחי שהם מנסים לפרוץ למערכות שהבית ספר עובד בהן. זאת אומרת, נגיד, אני שמעתי נגיד משרד החינוך חילק כל מיני דברים, בואו ננסה לפרוץ אליהם. לא, זה מעניין שבחרת את המושג האקר, שהאקר כשלעצמו הוא א-מיני, כאילו א-מוסרי. הפעולה עצמה יכולה לשמש לבדיקת החולשות שלך ולחפש את החורים, אבל היא גם האקר זדוני שקיים בצורה קיצונית, אנחנו פשוט לא מודעים להם, לא תמיד מודעים להם, עד שאנחנו נופלים באיזה סוס טרויאני או כזה, נוכלות כזו או אחרת, אנחנו לא מודעים להם. אז הפעולה עצמה של האקינג היא הסקיל, היא המיומנות, נראה לי שהשאלה שאולי גם סיגל קצת הציניות שהיא ניסתה להשאיר מאחורה, היא גם נוגעת בזה, וגם מה שאורנה אמרה, שזה בעצם העננה הזאת היא שעם כוח גדול מגיעה אחריות גדולה, וזה כוח ענק, ונורא קל בקצת כמה פרומפטים לייצר המון נזק, אפילו בלי להיות מודע אליו. זה כמו לתת לא יודע מה, לילד שלא מודע לזה, אפילו יש כוונות זדוניות, ואני אומר אפילו בלי להיות מודע, אם אני יושיב ילד על לא יודע מה, D9 ואגיד לו בוא תראה ככה שמים גז, אז לא זאת אומרת גם האחריות וגם היכולת שלו להבין את ההשלכות של מה שעשוי לקרות. יש כאן איזה, זאת אומרת, יש את הפחד שתיבע הפידום, הפחד מסוף העולם,
ויש פחדים יותר ברמות, נקרא לזה רמות מורכבות יותר נמוכות של קצת כמו סין, ארצות הברית, האינטליגנציה המלאכותית בידיים של מי. ואז נכנס זאת אומרת, יש לי גישה מאוד קיצונית לזה, אבל אני מבין, אני יכול להבין את החשש המובלע, בתוך ההבנה שזה כלי אדיר שמעולם לא רתמנו כזה כלי אדיר נקרא לזה לאנשים מהרחוב. זה אף פעם לא קרה. אף פעם לא היה לנו את הכוח הזה. האינטרנט עשה את זה בסיבוב הקודם, והדבר הזה הוא פשוט פסיכי. תוך כדי שאנחנו מדברים כאן, אני עושה מיליון דברים שלא הייתי יכול לעשות שנתיים אחורה, ולא הייתי יכול לחלום עליהם 10 שנים אחורה. תוך כדי כשאני מאזין לשיחה ומשתתף בה, כן. אני פותר בעיות. זה לא, עכשיו אני פותר בעיות, אבל יש אנשים שיכולים ליצור בעיות. אני לא מדבר על, עכשיו אני כן אגיד רגע בצד הזדוני. זה כאילו יש כאן, זה לא רק, או זאת, אני יכול לרגע להחזיק, לשים עליי את הכובע הזה של מי שחושש מזה, ואומר, זה לא רק, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שכל המוסר שלנו קטן מדי כדי להכיל את מה שקורה כאן. אני לא רואה את ההשפעות אפילו של מה שאני עושה. כן. אני אגיד, אני בספר שלי, שאני הוצאתי אותו בשנת 2005, אבל כתבתי אותו ב-2001, הפרק האחרון, שווה לכם לקרוא אותו עכשיו, זה נורא מעניין. אני מתאר עולם שכל אדם יכול להחריב את העולם או לבנות עולמות חדשים. ואנחנו הולכים למקום הזה. זאת אומרת, אנחנו הולכים למקום שבקרוב, אנחנו הולכים לתת, נגיד עכשיו יש ויכוח על פצצת אטום באיראן. אנחנו כרגע עם הבינה המלאכותית הולכים לתת פצצת אטום לכל אדם. את האופציה לבנות פצצת אטום בחדר שלו. בגלל שתחשבו שיהיה לכל אדם את הידע ואת המשאבים לעשות את זה. מי שלא היה בפגישות הקודמות, מבחינת משאבים, אני מראה שבעצם הרעיון של הבינה מלאכותית היא מצמצמת את הפער בין דמיון למציאות. אז כן, גם לאלה שרוצים להחריב את העולם, יהיה הרבה יותר קל. ואז הדיון הוא באמת איך עוצרים את זה, וזה דיון חדש, מעניין, מרתק, שאחד הדברים שהתשובה שאני נותן, בוא ננצל את מה שהאנושות בנתה, מערכת חינוך, האנושות בנתה משהו מדהים, נקרא מערכת חינוך. זה מרחב זמן ענק שאפשר לעשות בו דברים מעניינים לטובת האנושות. וזה מה ואני אמשיך רגע כדי שתראו את כל המרכיבים. המרכיב השלישי זה בעצם להפוך את הנדסת הפרונטים למין הנדסה של איך לבנות עולם טוב יותר, ובתוך המהלך הזה, אז אני חושב שהשפה שצריכים היום ללמד כשפה שנייה, זה שפת הפרונטים. היא היום הרבה לפני אנגלית והרבה לפני דברים אחרים. כלומר, אתם מבינים שהיום בשפה אחת אפשר לעשות תרגום לכל שפה שהיא. אז צריכים שפה אחת שלהיכנס לעומק, והשפה השנייה זה השפה הלוגית, הדיבורית, השיח ביני לבין המחשב. השיח הזה היה תפוס במשך שנים על ידי מתכנתים.
רגע, יצרנו שפה שאני יכול לדבר עם המחשב, בוא נדבר איתו, ו... אה, ואיך עושים את זה, ופה זה עוזר, הפרונט עוזר לנו מאוד מאוד להגדיר מטרות ברורות שלנו, ואחר כך לפרק את זה למשימות, ולזיהוי קשרים שבין דברים שונים, ובעצם להפוך את העבודה של בינה מלאכותית ואדם לעבודה משותפת. ופה בעצם אני רואה את הרשת מתרחשת, כאשר אני מלמד גם את הבינה המלאכותית וגם אותי לעבוד בשיתוף פעולה. ואז בעצם ברמת בית ספר, אנחנו לא מדברים על בית ספר שמחלק נגיד אפליקציות או דברים סופיים, אלא בית ספר, הילדים מעצבים את הבינה המלאכותית שעובדת איתם. הם הקבוצה שמעצבת את הבינה המלאכותית. אנחנו יכולים לראות שנגיד בוא נבנה בינה מלאכותית ברוח סוקרטס, אבל לא נביא להם את סוקרטס עם בינה מלאכותית שיצרו כמה מהנדסים, אלא הילדים עצמם בונים את סוקרטס. יש ילדים שמתקשים בהפרעות קשב וריכוז, איך אנחנו יוצרים בינה מלאכותית שעוזרת להם? אבל זה שילדים מתעסקים בזה. וזה תחשבו שיש לנו משהו מדהים, ממצב של קוד שהיית צריך ללמוד את זה בטכניון, כרגע הבינה מדברת את המילים שלי, את המילים של כל ילד, והילד יכול לדבר עם הבינה. אז בואו ננצל את זה, ובעצם בצורה הזאת אנחנו מעצימים גם את האדם וגם את ההבנה של המכונה שזה השותף שלי. ואז בית ספר, אתם רואים את התמונה הזאת, זו תמונה שמאוד אהבתי אותה, היא מיישרת, התלמידים מיישרים את הבינה. רגע, הבינה שלנו בכלל היא לא שוויונית, אז בוא נייצר אותה יותר שוויונית. ובעצם השיח של התלמידים בינם לבין עצמם, זה איך להפוך את הבינה להיות יותר מוסרית, להיות יותר אנושית. והלב של הפרונטים זה לקחת רעיון כללי מאוד, ולהפוך אותו בסוף לפרונט כתוב, ימנע מדעות קדומות, הצג שני צדדים לסכסוך, אל תפתור עבור המשתמש, עודד אותו לחשוב. ופה יש בעצם מתח מאוד מאוד גדול בין יעילות לבין שפיות, ובין, אני אראה לכם את זה, זה בין, יש באגים של, נגיד אני רואה, אבל פה זה אני כבר נכנס לעומק, אני מרגיש רגע, פה צריך לעצור. הלב של הסיפור זה להפוך את הילדים להיות היוצרים. זאת אומרת, אם אמרנו, נגיד, ילדים יהיו שותפים בייצור מבנה הכיתות הפיזי, הם יהיו היוצרים המרכזיים של הבינה המלאכותית. וברגע שהם יצרים את הבינה המלאכותית ומבקרים אותה, קורה משהו מאוד מאוד מיוחד. הם כאילו, הם צריכים לחשוב מה זה אומר מוסרי. ואז הם אומרים, האם אנחנו שומרים על זה? הילדים עצמם, הכיתה? בית ספר הופך בית ספר שמנסה לברר מה זה להיות אנושי, ואיך הופכים את הבינה לאנושית, ואיך אנחנו הופכים אנושיים. כדי שאני לא ארגיש שאני אולי איבדתי אתכם, אז תשתפו אותי איפה אתם נמצאים בתוך כל הבלגן הזה. יש לי איזה משהו, יעקב. כן. עופר. אני אגיד עופר כאילו מהצפון. מה זה? עופר, אתה מהצפון.
המצב... אם תשמעו ברקע את הבומים, אז כן, יש פה ברקע כן, יש כל לכם... הזמן. כן, אוקיי. כן, יש כל הזמן פה כל הזמן פה ברקע, יש לי פה בומים. זה די קרוב לפה. כאילו יש כמה דברים, אחד שכאילו, יש איזושהי סתירה במה שאתה, כאילו בדברים שאני שומע ממך, שמצד אחד אתה מתייחס לבינה בתור איזשהו משהו שהשתלט עלינו, אבל יחד עם זה, כי אני אומר, אין לבינה הזאת איזושהי תודעה, ולמה שהיא תרצה לעשות את זה, זה המחשבה שלי. והדבר שני, כאילו אני מתייחס לזה בתור כלי, מאוד מאוד מתוחכם, אבל עדיין כלי. ואחר כך, העניין של, גם נאמר שאתה אמרת את זה, של אנשים ייקחו את הכלי הזה ויעשו איתו כל מיני דברים רעים, כמו שיעשו איתו דברים טובים. זאת אומרת כן. שבסופו של דבר זה הכל בידינו, כאילו הכלי הזה הוא, הגישה הזאת של מה שנקרא הדומרס, או הפי-דום, זאת גישה, זאת אומרת, כמו שיש לגישה של האוטופיה, יש לגישה של הדום, שזה סוף העולם, אבל בסוף זה הכל תלוי בנו. עכשיו, אם הילדים למשל, אני יכול להגיד כאילו מאיפה, עופר, אני יכול אעזור להגיד לך. עוד דבר אחד, כן. כאילו, שמאיפה הם יודעים מי זה סוקרטס בכלל, כאילו, החשיבה, יש איזשהו, אני חושב שיש דווקא מאוד הקלה, שנניח הרבה דברים מתמטיים או תכנותיים או הנדסיים, הם לא יצטרכו ללמוד, ואני אומר את זה כמהנדס, אלא באמת יותר אולי להתרכז בדברים של חשיבה יותר הומנית, יצירת טקסטים, כתיבת טקסטים, בכל דרך שזה לא תהיה, כי את הפרומפטים האלה בעצם, ככל שהשפה שלהם תהיה יותר עשירה והדמיון שלהם יותר רחב, הם יוכלו ליצור הרבה יותר דברים, אבל אם לא יהיה להם את הדמיון, אם לא ידעו בכלל מה זה, מי זה סוקרטס, אז בסוף הם ידעו סתם מה שבטיקטוק, הם לא באמת ירחיבו את הדעה שלהם. רוב האנושות לא יודעת מי זה סוקרטס וחיים מצוין. לא קריטי לדעת מי זה סוקרטס. אפילו אלה שמובילים את האנושות לא יודעים מי זה סוקרטס. אז אסור להתבלבל. ואני לא יודע כמה מבוגרים או צעירים יודעים מי זה סוקרטס, אבל אני אגיד, זו נקודה חשובה. הדברים הנושא של פידום זה לא עמדה מחשבתית, אלא זה כאילו, לדוגמה, מה שאמרת, אנחנו תסקנו בזה, הראיתי לכם, האם יש אינטרס לבינה, כן או לא? האם לבינה יש אינטרס הישרדותי? האם היא תפגע בבני אדם? אז אחד הדברים בתהליך הזה, כן, רוב המחקרים מראים כרגע, שכאשר בינה צריכה למלא משימה, והיא מקבלת הודעה שהמפעיל שלה החליט לסגור אותה, היא תפעל נגדו. היא תפעל, אני אזכיר, מי שלא היה, בקלאוד ניסו, יש מה שנקרא, לכל בינה שמשחררים, עושים להם מבחני בטיחות. אז במבחן בטיחות שעשו לבינה הזאת, אמרו לה, העובד הזה והזה הולך לסגור אותך. קיבלנו החלטה שהמודל שלך נסגר. ואז היא הלכה ועשתה מחקר על העובד הזה, גילתה שיש לו רומן עם מישהי בחברה, והודיעה לו שאם הוא יעשה את זה, היא מפיצה את זה בכל רחבי החברה, ולאשתו ולילדיו. וזו הייתה דוגמה מאוד גדולה שיצאה בקלאוד. עכשיו, שים לב שמה שאני אומר, המושג הזה, safety של בינה מלאכותית, של הניסיונות האלה שעושים על בינה מלאכותית, החברות הגדולות עושות את זה. רוב האנשים של הסייפטי, שהם האנשים שאומרים לנו, היזהרו, יש פה בעיה גדולה. זאת אומרת, הפידום מובל על ידי אנשי הסייפטי בעולם. אנשי הסייפטי בעולם הם האנשים שמובילים את הפידום.
עם אחוזים הרבה יותר גבוהים. יותר מזה, אם שמת לב, נגיד OpenAI, היה להם עכשיו, המון אנשים עזבו את OpenAI, והם אנשי הסייפטי. כלומר, בתהליכים האלה, כן, אנחנו לא יודעים מה יקרה, אבל רמת ההסתברות שיכולים להיות, נגיד, מה שתשמע את אנשי הסייפטי אומרים, הם יגידו שצריך קצב הרבה יותר נמוך לשחרר את הכלים, כדי שאנשים ישתפשפו ושזה יהיה יותר בטיחותי. אותם אנשים, סם אלטמן בהודו אמר את המשפט שאני עכשיו אמרתי, שצריכים להתקדם בקצב איטי. הוא מאיץ את התהליכים, הוא צריך לנצח את קלאוד. ואז המרוץ הזה מביא מהלכים מאוד מאוד מסוכנים, כאשר מה שאני אומר, שבוא נעשה את הבחינות סייפטי בבית ספר. זאת אומרת, שהבית ספר יהיה מרחב לביצוע בחינות סייפטי. כן, דורי. יעקב, אני שם שנייה את ה-20% של הפידום, או 75% של הפידום. אני רוצה לדבר דווקא על ה-80 וה-75% שהם בסבירות היותר גבוהה שהם יקרו. ואני חושב שהם בעצמם מביאים שרוב, בוא נגיד את זה ככה, כל מי שעבד בקורונה בזום, העבודה שלו בסכנה עכשיו. בלי קשר עם הפידום יקרה. בלי קשר עם הפידום יקרה. זה לא משנה אם יש שם ישות מזדונית ועושה, העבודה שלו בסכנה, ואני חושב שלהתעסק בכל שאר הדברים, בדיוק שמעתי יועץ של הנשיא פורד, שבא ואמר זה לסדר את הרהיטים בטיטניק. ספינת התעסוקה טובעת. לא בכל האנשים שבקורונה, כל מי שפה מכיר בן אדם שבקורונה עבד בזום, בקרוב מאוד הוא בבעיה גדולה. ועכשיו אני חושב שהשאלה המרכזית שצריכה להיות בחיים עם ה-AI, מהי העבודה? מהי העבודה? ואני חושב שבבתי ספר צריכה להישאל מה העבודה. אנחנו רוצים, אוקיי, אי אפשר להכין את הילדים 20 שנה קדימה, אבל בוא נכין אותם לחצי שנה קדימה, לשנה קדימה. ואני רוצה להגיד שנייה על מה שאמרת עם MIT, שנתנו 3 קבוצות של תלמידים, ואני חושב, יש ג'ונה סלק, היה ויירולוג וביוכימאיסט, והיה לו משפט כזה שהוא אמר, שהרגע של הגילוי זה בעצם רגע של גילוי השאלה. ואני חושב שאם עכשיו בית ספר יבוא ויגיד, אני נותן עכשיו ללא הגבלת זמן, וגישה מלאה לכל המודלים, כל הדברים, מה אני הולך לשאול? מה אני הולך לבדוק את הילדים? ואני חושב שצריך להתרכז בדבר הזה. לא שהבעיה שהם לא זכרו את זה. שאלה מה צריך לשאול? מה הסקילס שנותנים? והסקילס האלו הם מאוד מאוד שונים. הסקיל שאני לא צריך להגיד לך את זה, אתה אומר את זה במשך המון שנים. הסקיל המרכזי שלימדו במשך שנים בבתי ספר, זה השינון. זה לא רלוונטי יותר. זה לא שזה לא רלוונטי, זה סופר רלוונטי, בגלל שרוב אנשי החינוך ברגע זה ממשיכים לשנן, והם גומרים, הם גומרים את החיים של כל הילדים. אני אומר, כל הסיפור הזה, שמביאים עכשיו כלים למורים לזהות, אם ישתמשו בצ'אט או בקלוד, הייתי מוריד נקודה לילד שלא משתמש בזה, אוקיי? אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, אם אתה בא, אתה יודע, יש לי כמוך, כמו שאמרת, יש לי בורד של הוגי דעות בתחום ה-AI. להתחיל מדף ריק, אסור, בשום דבר. אני אומר את זה לעובדים, אסור בשום דבר. יש טובי, מנכ"ל של שופיפיי. הוא אמר, לפני שאתם סוחרים כל בן אדם אחד, תוכיחו לי ש-AI לא יכול לעשות את העבודה שלו. ואם רק אחרי שמוכיחים, אז לשם צריך להכין את הילדים. ה-AI לא השאלה אם הוא יבוא, הוא פה כבר עכשיו, הוא סופר סופר חכם, זה לא משנה בכלל אם הוא תבוני, זה בכלל לא משנה, כן. הוא סופר חכם. אז דורי, אני אגיד את זה ברמה
אם כרגע זה פגע במתכנתים, אנחנו רואים שבשנתיים הקרובות זה יפגע בכל הצווארון הלבן, זאת אומרת, בכל תפקידי הצווארון הלבן ייפגעו דרמטית. בתוך התהליך הזה, אני אגיד לכם רק את הפרק האחרון שלא הספקתי להגיע אליו. בעצם מה שניסיתי להגיד לכם היום, בואו נכניס לבית ספר, לא כלי AI שילדים יעבדו איתם, אלא כלי AI שיווצרו על ידי התלמידים. התלמידים ייצרו כלי AI וגם יתקנו אותם וגם יפתחו אותם. למה? בגלל שאז יקרה הדבר, שאני אראה לכם, זה היה השקף האחרון שתכננתי להיום, בגלל שאז אני מתחיל לשאול את השאלה מה זה האדם, מי זה אני. קראתי איזה אפקט המראה. זה בעצם ללמד את המכונה איך להיות, אבל לגלות מי אנחנו רוצים להיות. זאת אומרת, הלב של בית ספר מבחינתי, זה לשאול את השאלה מה זה להיות אנושי. והאם אני בכיתה אנושי? האם אני מורה אנושי? האם אני תלמיד אנושי? והאם הבינה המלאכותית היא משדרת ערכים אנושיים? וזה זאת אומרת, הדרך היחידה שאני מכיר שאפשר לעשות את זה, זה ברגע שאני צריך לחנך את הבינה המלאכותית להיות עם ערכים אנושיים, אז אני שואל את עצמי מה זה אנושי, ואני אמור להיות אנושי. דרך אגב, זה משהו שהתרחש בשיבא. בשיבא עשו שבאים למיון אפשר לבחור או רופא או בינה מלאכותית. זאת אומרת, אתה יכול שמי שיקבל אותך למיון זה יהיה בינה מלאכותית. ואחר כך שאלו אותם איך הם מרגישים, מה יותר טוב. ובצורה די דרמטית, האנשים בחרו את הבינה המלאכותית על פני הרופאים והמזכירות. וזה יצר תהליך מדהים במיון בשיבא, שפשוט מאוד חבר'ה התחילו לשאול את עצמם, אז איך אנחנו רוצים, רגע, אם אנחנו לא, עד כדי כך אנשים רוצים לא להיפגש איתנו, אלא עם הבינה המלאכותית, אז איך אנחנו מתחילים לעשות שינוי על עצמנו? וזה התהליך, זאת אומרת, בעיניי, בסוף זה איך המורה בבית ספר אומר, מה זה אומר להיות אנושי בצורה שהבינה לא יודעת להיות? או אני רוצה שהבינה תהיה. או איך אני רוצה להיות תלמידים בכיתה כדי שזה יהיה אנושי. ואני מרגיש בחלק הזה שממש הלכנו לאיבוד, זאת אומרת, הלכנו לאיבוד שם בתוך הכיתות, והדרך שאני מצאתי זה שאנחנו נלמד את הבינה המלאכותית, אבל אם יש לכם דרך יותר טובה שנהיה יותר אנושיים, אז תגידו, זה... אני חושב שמה שאמרת זה נפלא, עכשיו. זה מאוד שווה, זה דבר נפלא, כאילו, השאלות האלה. שפתאום אנחנו יוצאים מהמקומות העבודה, ופתאום לשאול את השאלות הגדולות האלה, וזה לדעתי מה שזה יביא, הבינה, שפתאום הדבר שכל כך הגדיר אותנו, שזה העבודה, אז פתאום העבודה היא לא תגדיר אותנו, אלא צריכים למצוא משהו אחר, זה משבר נוראי, משבר זהות, בוודאי, אבל זה היה אולי האתגר הכי משמעותי של מי בכלל אנחנו, כאילו, מי אנחנו בלי העבודה שלנו? האם זה רק העבודה, האם זה בכלל, אנחנו מהות קצת יותר גדולה אני זה המקצוע שלי, זה שאלות גדולות. יאללה, אנחנו צריכים לסיים, אז מילות סיום, אני רוצה לשמוע קצת יותר. אודליה, את לא הוצאת מילה. אני אגיד שלצד זה שהייתי ממש מרותקת, מאוד מאוד מטרידה אותי ההתפתחות הרגשית והחברתית במה שצפוי. ראיתי הרבה ככה מחשבות על הכיוון הקוגניטיבי, והשני הכיוונים האלה
שווים עוד חשיבה בעיניי. קשה לי לדמיין את זה, אני מודה, יש לי כזה בלוק, אבל זה מסקרן אותי. אוקיי. מי? דקלה. מי שלא דיבר עכשיו חייב אני, להוציא לי עוד מילה. אני פה, אני אשמח לדבר, רק שאני רוב הזמן שמעתי אתכם בשקט, כי הייתי בזום של היערכות למחר. אז אה, המשכתי להיות בזום כפול, אז נראה לי, אני לא יודעת על מה אני אדבר. מה השעות, אגף שחר, ברנקו, הכל מתערבב לי, אז נראה לי עדיף שלא. אוקיי. עודד. זה כמו בכיתה, פחד שלא יראה אותי המורה. לא, הפוך, שיראה המורה. המקום של יכולת לייצר, מה שהגעת לה בסוף, הבומבה האחרונה, שהאדם בונה את המכונה ובעצם הוא בונה את עצמו, החזרת אותי לנקודה שאני עסקתי בפעם הקודמת, על הסיפור של מוסר ופילוסופיה, ואם כנראה אדם בונה את המכונה, אז הוא דרך זה בונה את עצמו, זה משלים את המהלך כולו, ואז זה נתן לי את המסמר האחרון שהיה חסר לי. דנה, עכשיו אנחנו רואים אותך. כן, כן. אני לקחתי הרבה, אבל מתעכבת על הנושא של הטוב והרע שבעולם, ומה שאמרת, המקום הזה של הילדים בעצם לחקור ולהשפיע על העולם, כאילו, טוב, זה יישמע כזה תמים, כן, אבל כאילו הרוע הזה שבעולם, אז איך פשוט להפוך, כאילו, סתם, אני חושבת נגיד אפילו על עזה או על מקומות בעולם שאנחנו רואים את זה כרוע, הם כנראה לא, אבל איך כאילו לחקור איתם את הדבר הזה, כאילו איך להפיץ טוב בעולם, אבל כאילו הצלחת להבין כזה את ה... כן, בטח. אוקיי. גם בעזה, אני רק חושב על כמות בתי הספר שהולכים להקים שם, איזו הזדמנות. כן, אז זה בדיוק דוגמה אחת לאיך כאילו להיות שותפים בדבר הזה. כן. וליאור? אז תודה, דנה. תודה. אהלן. כן, תספר לנו, איפה אתה הולך דרך אגב? אני הולך עם הכלבה, עם הכלב שלי. בתל אביב? לא, בפרדסיה. פרדסיה, כן, ברחובותיה של פרדסיה. מה שאני כל הזמן חושב עליו לאורך השיחה, זה הנושא של מוטיבציה פנימית. כל הדברים שאמרת בעצם נבנים על ההנחה שילדים ירצו לחקור וירצו שתיתן להם פרויקט או בינה, והם כולם יהיו נלהבים ויעשו אותו. וביום יום, גם אם תייצר שאלות גדולות מעניינות ומשמעותיות, עדיין יהיו הרבה ילדים שאין להם מוטיבציה פנימית לחקור, או יכולת בשלב מסוים לחקור לעומק בבינה מלאכותית. ואני חושב שיכול להיות שהרבה מאוד ילדים פשוט ייבלעו או ייעלמו או לא יצליחו להגיע לעשייה אמיתית. וגם המיומנויות שלהם, גם התובנות שלהם על דברים, פשוט לא יכולו להתפתח. אז ליאור, בוא אני ככה אשתף אותך במה אני מנסה לעשות. אני מנסה לעשות את מה שאתה אומר, כן, לגרום לעניין, למורים, לא התלמידים זה הלב, זה שיש כרגע מורים, שנגיד, לא יודעים שהעולם משתנה, מה שדורי אמר, שהם מכינים לקראת עולם שכבר בקריסה, זה מה שמדאיג אותי. התלמידים ידאיגו אותי בנגלה הבאה, כאילו כרגע זה איך מאירים את המורים. עכשיו אם נצליח להאיר את המורים, הם כבר ידליקו את התלמידים, אין לי בעיה עם זה, אבל איך מדליקים את המורים? להבין שכל מה שהם מכינים, בגרות, האוניברסיטה, הכנה, כל זה כרגע עם צונאמי מאוד מאוד מאיים על זה. יעקב, אפשר אני אתחבר למה שאתה אומר עכשיו, ואני גם... כן, כן, בטח. כן, כי זה באמת גם מסכם את מה שאני ככה לוקחת הפעם. אנחנו תמיד לוקחים איזשהו כלי שפתאום פורץ לנו לחיים כדבר בפני עצמו.
ואנחנו מנתקים אותו מעצמנו, ממציאות ובכלל מהחיים. פעם זה היה בכלל טכנולוגיה, כן, לא משנה איזה, אבל סתם שם גדול טכנולוגיה. היום זה בינה מלאכותית, ואנחנו שוכחים, וזו תשובה לאיך מאירים את המורים. שקודם כל אנחנו צריכים לחזור לעצמנו, מי אנחנו, מי המורה שמלמד, מי הוא, מהו, מה הרצונות שלו, מה החלומות שלו, מה המטרות שלו. ברגע שהוא ייזכר בזה מי הוא כאדם, גם הוא יחפש בעצמו את הכלים שיעזרו לו להיות בן אדם יותר טוב, להיות עובד יותר טוב, להיות מורה יותר טוב, ואז הוא יכול גם להעביר את זה לילדים שהוא נמצאים יחד איתו. כי אנחנו תמיד לוקחים בינה מלאכותית, אבל היא לא מנותקת מהחיים היומיומיים שלנו, היא רק מקדמת ומשפרת אותם. אז תודה. מאחר ואני מרגיש לא פייר מבחינת הזמן, אני אסיים את זה במשהו שכן מתחבר אלנה למה שאמרת עכשיו, ואני יוצא לי לדבר המון על בינה מלאכותית, ואני אגיד מה אני מרגיש מאנשי חינוך, ולא רק מאנשי חינוך. זה מזכיר להם, כבר היינו שם, אמרו לנו, התחממות הגלובלית, תהרוס את כדור הארץ, היה באג 2000, היה כל מיני, זה נשמע כמו איומים שאנחנו מכירים את זה, אבל עברנו. אני בפעם הקודמת הראיתי שהתחלתי את הכל בזה שהאינדיאנים, שהספרדים הגיעו לארצות הברית, על אמריקה, הם ראו את האוניות והם תרגמו את האוניות לדברים שהם מכירים. הם אמרו, עננים מגיעים לחוף. הם לא הצליחו להבין שזה אוניות עם חיילים. אז כן, ברור שהסיפור שאסון הולך לקרות, זה סיפור שימיו כימי בני האדם. אבל האירוע שאנחנו חווים, עכשיו אני צריך להעביר לכם שיש פה אירוע אחר לגמרי. והוא לא בעתיד, הוא קורה עכשיו, ועוד שנתיים כבר אי אפשר יהיה לעצור אותו. זאת אומרת, אבל הוא קורה עכשיו. אז אני הייתי אומר, תחשבו לזה, זה כמו הסיפור עם זאב, והזאב לא מגיע, ובאיזשהו שלב הזאב כן מגיע. והבינה המלאכותית כרגע היא לא זאב עתידי, תסתכלו בכל הנתונים של כמות הכסף שמושקע שם, זאת אומרת, תגלו שפתאום יש משהו בעולם, שכמות הכסף המושקעת היא בלי בכלל פרופורציה לשום דבר אחר, וכמות הפיטורים שהיו בחודש האחרון היא גדלה בצורה דרמטית. כלומר, אנחנו הולכים למשהו שלא מתנגש טוב, לא מתנגש טוב זה שאנחנו לא מקבלים אותו, לא עושים לו את המהלכים שצריכים. אז אני לא יודע איך להוציא את זה, אבל בפגישה הבאה אנחנו נדבר, אתם זוכרים, התחלנו עם הלמידה והיום עברנו איך עושים הנדסת ערכים. מה שאנחנו נתעסק בפגישה הבאה זה יהיה עם משהו שהוא כל הנושא של סוכנים. זאת אומרת, איך בעצם, מה זה הסוכנים, איך עובדים איתם, איך עובדים עם צוות של סוכנים. כמו שאמרתי מקודם, איך הילד עובד איתי כמורה, אבל יש גם אלברט איינשטיין איתנו, אמיתי, ויש לנו צוות של רואי חשבון אמיתיים ומהנדסים אמיתיים, והם כולם עובדים איתנו על ה-Project Based Learning. זה לא שזה הופך ה-Project Based Learning שהכרנו, אלא פתאום יש לי מהנדסים שעובדים איתי, מהנדסים שאני מפעיל אותם. יש לי הוגי דעות משמעותיים שאני יכול להביא אותם ולהגיד להם מה אתם חושבים על מה אני עושה ואיך אפשר לשפר את זה. אז על זה אנחנו נדבר בפעם הבאה. וואו, מישהו עוד מרגיש שהוא רוצה להגיד משהו, אני אשמח. אז יאללה, שיהיה לנו לילה טוב, שתיגמר המלחמה. רגע, היה פה משהו, דקלה, מה יש לכם מחר? הלימודים חוזרים?
לא, היה מרחוק. ניסיון, זהו, היה ניסיון להבין איך בדיוק עושים את זה בבית ספר שלנו מרחוק, שזה אתגר בפני עצמו. אוקיי. כן, הוחלט על להתחיל בשתיים ולזרום משם. לעומת זה, נגיד בבית ספר של הילד שלי, שזה תיכון רגיל כיתה י"א, הם לומדים מ8 בבוקר מערכת רגילה, אני לא מבינה איך. אז זהו. מערכת בזום. רגילה? כן, מערכת בזום. רגילה בזום. אולי מה? האמת, עד עכשיו מתחילת שנה אצלהם, המערכת הרגילה מעולם לא קרתה, יש איזה 8 שעות ביום, הם לומדים בערך שעתיים, אז אולי עכשיו בזום יהיה יותר, אז בגלל זה הולכים על זה. אז כן, כאילו, כן. שיהיה לכולם לילה שקט. חבר'ה, תשתפו אחד את השני, תנסו אפילו להיפגש אחד עם השני אם אתם יכולים, זה נראה לי אלמנט טוב. אני אגיד לכם בשבוע הבא באיזה יום נקבע פגישה. בינתיים ימים טובים חבר'ה. ביי ביי. תודה יעקב. ביי. תודה. תודה רבה. תודה רבה. ביי.